השיחה שלנו את זהבה גלאון, יושבת ראש המפלגה הזו. שלום, בוקר טוב זהבה. בוקר טוב. רק לפני חודש, אחרי הפריימריז אצלכם, דיברתם על 6-7 מנדטים, חזרתה של מרצ לימים הגדולים שלה. לפני שבוע ראינו סקר של 4 מנדטים, בבוקר 3. מה קורה פה? איך את מסבירה את הצניחה הזו? תראה, אני בוודאי הייתי מעדיפה לראות סקרים אחרים, אנחנו ראינו ירידה בסקרים, אבל אני חושבת שכמו שאמר קמיל פוג, זה משחק חדש, ועדיין אני מאמינה שבכוחה של מרץ, של להכפיל את הכוח של המערכת הבחירות רק החלה. תראה, אני ממש לא מתכוונת להיכנס לרוח הנחיים הזאת עם מה קורה בגוש המרכז שמאל. אני פייטרית, יש לי מטרה, יש לי תפקיד, יש לי אחריות, אני נחושה לא לוותר, אני נלחמת על כך שיהיה שמאל, אני נלחמת על כך שמרץ תהיה מפלגת השמאל שמציגה תפיסת עולם קודם. אבל אולי זהבה גלאון, אתם לא מתפסים בציבור כאלטרנטיבה, כי אנשים אומרים, לבני התעשה את האג'נדה המדינית, יחימוביץ' היא האג'נדה החברתית, זה השמאל, אבל אתם אולי מפלגה שבעבר הייתה מאוד צעירה ותוססת, ועכשיו אולי קצת דהיתם, אם אפשר להשתמש במילה הזו. אני מראש, כשהצגנו את מרץ במערכת הבחירות, הצגנו אותה כמפלגה שלא מועמדת לראשות ממשלה. אנחנו מפלגה שרואה את עצמה חוברת לשלטון, לגוש מרכז שמאל, בוודאי לא לראשות ממשלה. כשליבני נכנסה עכשיו למשחק, היא לא רק פרקה ב-2009 את גוש השמאל, היא מפרקת עכשיו גם את גוש המרכז. אז אני אומרת, תראה, רק נגמר כל המעבר הזה מהמפלגות, ממפלגה למפלגה. אנשים צריכים להפנים. אני חושבת שכשיראו עכשיו איך ליבני מפרקת את גוש המרכז, ובעצם לא נותנת לזה שתהיה כאן חלופה, אני חושבת שבוחרי השמאל יגידו, רגע, מי בעצם המפלגה שמציגה תפיסה? אנחנו לא אומרים או חברתי או מדיני. כן, אבל אני מתחבר דווקא לדברים שאת אומרת, ואני קורא הבוקר דברים שכותב אלון עידן בתור שלו בעיתון הארץ. הוא מצטט את המודעה שלכם, של המפלגה שלכם, בלי עריקים, בלי מודחים, בלי נוטשים, בלי פורשים, בלי נעלבים, בלי בוגדים, בלי סכסוכים, בלי לכלוכים, בלי מפצים, בלי אופורטוניסטים, בלי אגואיסטים, בלי תינופת, בלי סירחון, בלי גועל, בלי בחילה, מרץ השמאל החדש. זו המודעה שלכם, והוא אומר, אין לכם יצריות, אתם מספרים רק מה אתם לא, ולא מה אתם כן. לא, אני מספרת מה אנחנו כן. אני רוצה להגיד לך מה אנחנו כן. כשציפי לבני הייתה 28 מנדטים, והייתה אופוזיציה, או יור אופוזיציה בתואר, אני הייתי יור אופוזיציה בפועל, ועם 3 חברי כנסת בלבד, מרץ נבחרה על ידי המשמר החברתי וכנסת פתוחה, כסיעה המצטיינת בכנסת בכל תחומי הפעילות. אנחנו המפלגה המחוקקת והמצטיינת בכל המדדים, בתחום החברתי, בתחום הפרדת הדת מהמדינה, בתחום הקיימות זכויות אדם, בחקיקה מגדרית, וזה תאר לעצמך כשאנחנו רק 3 חברי כנסת. מרץ עמדה שם בקרב הבלימה נגד, כבר שכחנו עכשיו, אנחנו כבר מתעסקים, שלי, ציפי, ציפי, שלי, ביבי, ליברמן, כבר שכחנו את כל גל החקיקה, את כל גל הפשיזם בקדנציה הקודמת. מי עמד שם? קדימה הייתה שם? ליבני הייתה שם? Okay. קדימה וליבני פרקו את הכנסת, לא היו שותפים למאבק שלנו להגנה על הדמוקרטיה. אנחנו המפלגה היחידה שהיא מפלגת זכויות האדם הישראלי. כן, אבל הציבור, את מבינה שהציבור לא תופס את זה. השאלה, מה נותר לעשות כדי שלא יהיה מצב שפתאום בסקר הבא תמצאו את עצמכם עם 2 מנדטים או מגרדים את אחוז החסימה? אני ממש לא חושבת ככה. אני חושבת שכמו שנאמר על ידי קמיל פוקס, המשחק רק החל. Okay. אנחנו עוד לא הצגנו את הקמפיין שלנו, את תפיסת העולם שלנו, את התוכניות החברתיות והכלכליות שלנו. אני רואה את הבחירות האלה כבחירות גורליות. אני רואה את הבחירות האלה, מי הרי הגוש הולך לאופוזיציה.